שלום לכם. אחד הבצקים המועדפים עליי, אם לא האחד, זה בצק פריך. לא יודע אם אומר שעל רובנו. כי ברגע שאומרים בצק פריך, עולים בנו מחשבות נעפים, מתוקים ומלוכים ועם בשר, מה שרק נגיד. אז זהו, לכן מצק פריך עם פטריות, בינות, תוספת כזו או אחרת ליד. הבעיה שלהכין את הבצק פריך זה קצת מתסכל לפעמים, כי אנחנו לוקחים איזשהו מתכון, שהוא מתכון שהוא מנוסה שנים רבות על ידי אנשים שמבינים עניין, ומסתבר לנו שזה לא כל כך יצא, אז הוא יצא קשה מדי, אז הטענה היא שלשנו יותר מדי, שקט שם, שלשנו יותר מדי, וכל הסיפורים שבעולם, מוספנו מים וכיוצא בזה. יש מתכונים שרשום להוסיף ביצה, יש מתכונים ללא. אם אנחנו מוסיפים ביצה, הוא נעשה פשוט יותר גמיש, יותר קל אחר כך להניח אותו, לטפל בו. פריך בלי, כמובן שהוא שביר יותר, נקרא לזה. מה הסיבה שהוא נעשה לפעמים יותר קשה והכל עשינו כמו שצריך? תסתכלו על החמאה שלכם. כי מה שרשום במתכון, למשל, 350 גרם קמח ולהוסיף לזה 60 מיליליטר של מים. עשיתם בדיוק, ומסתבר שבצק הוא לא פריך, אלא הוא הרבה יותר ביצקי. אם תסתכלו על החמאה שאתם משתמשים בה, ותמיסו אותה, ותגבשו אותה, ותגרדו את כל המוצקים, תגיעו ל-25% של נוזלים ולא שומן. וזה המים הנסתרים שנמצאים בתוך החמאה, והנה הכפלנו, אם לא יותר, את כמות המים שהוספנו לבצק. אז יש חמאה שנקראת 84%, יקרה מאוד, עולה 60 שקל קילו, או לחילופין, כמו שאמרתי, לקחת חמאה, למוסס אותה בכלי במיקרו, לגבש בחזרה במקרר, לא במקפיא, לגרד את כל המוצקי חלב, מה שנקרא, למעלה ולמטה, בעיקר למטה. אחרי פעמיים שלוש קיבלנו חמאה נקייה. ואז כמות המים שנוסיף באמת, היא תהיה כמות המים האמיתית לעבודה. יש לי כאן חמאה צרפתית, כתוב עליה 84%. אני בכוונה לא מראה את הכל, כי לא משלמים לי על פרסום. ואחרי זה אני גם חוטף על הראש. 84% שומן. לעומת זה, כאן כתוב, רואים? 100% חמאה. יופי. אבל כשאנחנו מסתכלים על כמה אנרגיה יש, או קלוריות, 730. זאת אומרת, 270 זה לא שומן. יש לי פה את החמאה הצרפתית, וזאת החמאה של ה-100% חמאה. שימו לב גם לצבע, זאת יותר צהובה מזאת, זאת אומרת שפה יש יותר שומנים בזאת. אני אכניס את שתיהן למיקרו, המוסס לגמרי את החמאה, אנקה את משקעי המוצקים, ונראה בסופו של דבר מה קיבלנו. בדרך המקובל, נשתמש במעבד מזון, לעשות את הבצק, דללב. אני משתמש בהתקן, במיקסר הזה, שהוא מיועד לבצק פריך. אוקיי, 350 גרם קמח, לזה אני צריך להוסיף כפית מלח ולהוסיף כף סוכר. במשקל זה 15 גרם סוכר וכפית מלח, שזה בערך 8 גרם אני חושב. טוב, נוסיף לכאן כפית מלח, או יותר נכון, בואו נראה. זה מלח אטלנטי, נהדר, לא, דווקא הימלאיה. טוב,
בשני המקרים האחוריים זה כאילו המאה אחוז וזה הצהוב יותר. בשני המקרים האחוריים למטה משקעים. מה שאני עכשיו אעשה, אכניס את זה למקרר עד שהחמאה תתגבש לחלוטין, אפילו למקפיא, לא, למקפיא לא טוב, כי גם המוצקים יתקשו יותר על המידה, אני רוצה שישארו נוזלים. אני אכניס את זה למקרר, החמאה תתגבש לגמרי, ואז אני אוכל לגרד את התחתית של החמאה. פה אפשר גם לראות שיש למעלה עדיין מין קצף של מוצקי חלב, מעבר למה ששקע למטה. כדי שיהיה לי קל להרים, אני אניח מזלגות בתוך החמאה, ואחרי שתתקשה יהיה לי קל לצלוף. הכנתי פה קוביות, יותר קל להיטמע, שיטמעו לי בתוך הקמח. עוד נקודה אחת, כשאנחנו קונים חמאה למריחה, היא מאוד רכה, הסיבה היא שמכניסים משם המון שמן. לא להשתמש בחמאה הזאת לאפייה, מכיוון שההתנהגות של החמאה עם השמן היא שונה לחלוטין מאשר של חמאה שאמורה להיות חמאה נקייה לכאורה. טוב, ניתן לזה לרוץ. עכשיו אני עובד במהירות איטית, כי אני רוצה רק להרבל, אני לא רוצה לעשות בצק שיהרס כתוצאה מלישת יתר, ונקבל בצק קשה אחר כך באפייה. ראיתי מקומות שזורקים את כל החמאה ביחד, זה עושים כשעובדים מעבד מזון, פה אני רוצה שהחמאה תתאמה טוב יותר. לא לבעיין מזה שיש פה גבשושיות של חמאה, ניתן את זה רצת לעבוד, כיוון שאחר כך אנחנו מהדקים את הבצק ומרדדים אותו, בסופו של דבר הוא עולה לאפייה והחמאה תתמוסס. ניתן את זה עוד קצת לעבוד ונוסיף, אוסיף מים קרים, קפואים יותר נכון. זהו, זה הפעורים שרציתי להגיע אליהם, כיוון שאני יכול להדק אותם. עכשיו, ואפר כף מים, או, זאת בדיוק הנקודה שאני לא אוספתי מים. ואני מאוד מאוד בספק אם אני אוסיף מים. והסיבה היא שאם אני אוסיף לכאן מים, וזה נראה לי גם לך מספיק, כתוצאה כמו שאמרתי מהמים שנמצאים בתוך החמאה, אז למעשה אני עלול לקבל בצק שהוא לא יהיה בצק פריך. הוא יהיה פשוט בצק, סליחה על הביטוי, לא מזוהה. טוב, נוציא את זה אגבש ונראה הלאה. את הכל נייר אפייה. ואהדק את הבצק, לא לשפוך, אני מהדק אותו. נפלא, פשוט נפלא, ושוב ללא טיפת מים. עכשיו איפה אני יכול להתעכל בבעיה כאשר אני ארדד את הבצק וארצה להניח אותו על התבנית? שם הוא עלול להישבר, ויש לי גם פתרונות לזה. אוקיי, עכשיו אני קצת אשטח אותו, לא להתרגש מזה שהוא נמח, נשבר, פשוט אפשר להדק אותו חזרה. לא לקרר ואז להתחיל לשטח, כי אז אנחנו ממש מרסקים אותו, כי אין לו אחיזה. טוב, אני חושב שזה יהיה הפתרון הכי טוב
לשטח אותו בעדינות. נהדר. זהו, נכניס אותו למקרר לפחות לשעה שהחמאה תתמצק. ממש נהדר. אני מרגיש אומנם את הקמח, אבל אני מרגיש שהקמח עטוף בשומניות ולא במים. יש לי כאן מערוך שניתן לראות שהקצוות שלו דקים מהמרכז. זה מערוך נפלא לרידוד, כי בדרך כלל אומרים לנו ירדד מבפנים החוצה. אם הוא יהיה מקביל, אז הוא ירדד גם בפנים וגם החוץ. אבל אם הוא חמור באמצע, אז פשוט יותר נכון מבחינת הרידוד לרדד מבפנים החוצה. חוזרים לחמאה. החמאה הפרנסאווית 84%, וזאת חמאה 100% חמאה סופול. רואים אתנו את זה? כנל פה נראה לי קצת פחות מאשר כאן. כאן יותר לבן, כאילו יותר אובי. מה שעכשיו נשאר לעשות זה לחלץ. טוב, צריך עם סכין לחלץ ולגרד את המוצקי חלב, סופו של דבר לשקול ולראות מה באמת נשאר לנו מהחלב הנפלא, מהחמאה הנהדרת 100%. טוב, שמתי פה מכסה ומזלג זהה למזלגות האלה. עכשיו אני מאפס את המשקל. אוקיי. כן. קצת שחררתי את החמאה, עכשיו אני יכול לגרוף את מוצקי החלב. כמובן שכשעושים את זה מקצועית, מרתיחים את השומן, זאת אומרת את החמאה, עד שהמוצקים מתאדים ונשאר השומן. אצל ההודים זה נקרא גי. גרם. אוקיי? 16 גרם, 16%. נעבור לחמאה 100%. פה, כמו שאמרתי, גם זהיתי יותר מוצקים. שוב, אם אני רוצה להתהדר בחמאה יותר נקייה, אני ממיס שוב את החמאה ואחר כך ממצק אותה עוד פעם. אין הבדל גדול, זה 84, זה 80. טוב, אין הבדל גדול, זאת אומרת שגם החמאה של ה-84% למעשה היא הוכיחה את עצמה. וזאת עדיין, אנחנו יכולים לראות כמעט דומה בכמות הנוזלים שיש כאן. זהו. אז יש לנו חמאות נקיות. עכשיו הערה. הערה בעין וגם באלף. אי אפשר להשאיר את החמאות האלה במקרר לאורך זמן, הם יסריחו. הנוזלים האלה יסריחו, כי חיממנו. לכן האפשרות היא להכניס את זה למקפיא. או להשתמש במיידי.
איחדתי את שתי החמאות, זה מדבקה למטה, לא להסתכל, אבל אנחנו רואים את הטיפות שעדיין נשנן של המוצקי חלב, כמו שאמרתי, עכשיו נשלח את זה להכפאה, אחר כך אני יכול פשוט לדלות אותן, לשלוף אותן, ואז תהיה לחימה יותר נקייה. איפה זה חשוב מאוד? זה חשוב מאוד בקרואסון, מאוד מאוד חשוב. עניין של עידוי חמאה ועידוי נוזלים בתוך הקרואסון. זהו, עכשיו נעבור לבצק. יש לי כאן תבנית שאני רוצה להשתמש בה. היא גדולה בקוטר, נמוכה בדופן שלה, והסיבה היא שאני לא עושה פשטדות. פשטדות בדרך כלל עושים גבוה, פי שתיים בגובה. כלומר, גובה פה כרגע 3 סנטימטר. ואז עושים אותה גבוה, בגלל מילואים, ולא עושים בצק ולא שום דבר, עושים פשטידה והכל טוב יפה. כאשר עושים קיש, אז רוצים שיהיה בצק ויהיה מילוי, לא מוגזם, שיהיה לנו גם וגם. כאן הקוטר הוא 30 סנטימטר, נורא קשה לכם לראות, כי אין קנה מידה לכלום, 30 סנטימטר. לשטח בצק, ואחרי זה להניח אותו על מערוך, ולהוריד אותו למטה, אנחנו עלולים לקרוע אותו. ובפרט הבצק שאני עשיתי, שפשוט לא שמתי בכלל מים. לכן, קיים עוד כמה אפשרויות. האפשרות אחת זה לקסוס ציפורניים. אפשרות שנייה, לקחת נייר עטייה, פשוט למולל אותו, לשבור לו את הצורה, להרוס לו את הצורה, מה שנקרא, אצל החבר'ה, בצורה כזאת, ולפתוח אותו. עכשיו, מה שאתם עושים, פשוט מרדדים על הנייר הזה את הבצק, ולא תהיה בעיה, סלחו לי, לא תהיה בעיה להרים את הנייר עם הבצק, להניח אותו ביחד על התבנית, ולפק, כמו שאנחנו עופים עוגות, מה אנחנו עושים בעוגות נייר? שמים. מה חשוב לנו? הצורה? אני מאמין שנסתדר גם עם הצורה, לא תהיה בעיה. זהו, בצורה כזאת נוכל להניח את הבצק. אפשרות אחרת זה לעשות פיצה מהבצק. זה אומר שאני מסרטט את העיגול של התבנית, ואחר כך עם סכין לחתוך פשוט משולשים עם הנייר. את הנייר עם המשולש להניח בתוך התבנית, ואז בלחיצות אצבע קלות אנחנו מאחדים את המשולשים או לא, וממשיכים הלאה. עכשיו, כאשר הבצק הוא, כאשר המילוי הוא מוצק או בצקי, אפשר גם לא להפות את הבצק. אבל במקרה שלנו של הגבינות, בגבינות יש נוזלים. ולכן אם נשים פה בצק חי, וניצוק על זה נוזלים ונאפה בתנור, אנחנו לא נצליח לפות את התחתית, מה שנקבל, נקבל מאובן. ואם תסתכלו טוב על התכניות של השפים המכובדים בטלוויזיה שעוסקים באפייה, והם מועילים בטובן לחתוך ולהשכיב עוגה או מאפה אחר, תסתכלו טוב טוב על התחתית, כי זה מה שאותי מעניין, התחתית, לא מעבר לזה. ולכן מה שאני אעשה, אני אעשה מה שנקרא אפייה עיוורת. נניח את הבצק, נעצב את הצורה, נדקור עם מזלג, 180 מעלות, 10 דקות, 12 דקות, עם משקל. מהו המשקל? תכף נראה. יש לי כאן גם חומוס, הוא כבר עבר, יהיה לו סדרות של תנור, ומטבעות ישנים. אני אניח נייר על הבצק, ואפזר מהחומוס ומהמטבעות, לא יותר מדי, כי זה שוקל איזה 4 קילו, כן, לא צריך להגזים. אבל לפזר שפשוט הבצק לא יתרומם ויאבד את צורתו. אוקיי, הוצאתי את הבצק, העניין הוא שהמקרר היטיב
עם מנוחתו של הבצק קצת יתר על המידה, ואני עלול לשבור את הבצק, אני אתן לו לנוח, שוב טיפה יתרכך, ואז בעצם אתם יודעים מה, לא, לא ככה. קודם כל, אעביר אותו לנייר הזה, כמו שאמר. שוב יתרכך, אבל לא יכול לעשות את זה. זהו. עכשיו, ניתן לו לנוח. ואחרי שהוא מעט יתרכך, פשוט נדרך עם האצבע, הנה פה הוא רך. הצד השני לא, הצד העליון לא. ואז נרדד לעיגול יותר גדול כמובן, שנוכל שיחפוף את תחתית התבנית ואת הצדדים, את צידיה. אוקיי, צריך לרדד. עכשיו, אם יש לנו סדקים, אז פשוט לרדד לכיוון הסדקים. אבל לא להתרגש עם זה יותר מדי. יש מקומות שקראתי, וזה נראה סביר ביותר מבחינת הנכונות, זה לאחר שמכניסים את הבצק לתוך התבנית לפני האפייה, להכניס אותו למקרר על מנת שהבצק יתמצק וישמור על צורתו שיקבל את מגע החום של התנור. זורם מעט מאוד קמח וקצת מקמח את המוט כי חמאה היא חמאה. עכשיו, כמו שאמרתי, להרים את הבצק הזה ולהניח אותו ללא הנייר. זאת משימה קצת לא נוחה. ולכן, אני פשוט אכניס עם הנייר לתבנית. אני חושב שהגודל כבר מספיק טוב. כן. אוקיי. שלא תגידו שלא הצהרתי אתכם. שיותר פשוט היה, לוודא. מה נעשה עם יתרת הנייר? יש מספריים, רבותיי. מספריים. כן. זהו, אפשר להצמיד לקירות ולקבל את הפורמט של התבנית. לא לזרוק את הבצק, פשוט להחזיר אותו. עכשיו, אם בכל זאת יש לנו צד דיספרופורציה וצד אחד יותר גבוה מהשני, אז פשוט קוטמים את הצד הגבוה ומעבירים. ושוב, לא יותר מדי לשחק עם זה, כן? כי אנחנו מקשים את הבצק, בסופו של דבר הבצק לא יהיה פריך, אלא יהיה בצק קשה מדי. לא יהיה נעים, הוא יהיה שביר כמו חרוכית. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו צריכים זה להניח פה, בעצם לקחת מזלג. מה אתה עושה? תתבייש. יפה. על זה נשים נייר אפייה ממולל, ועל הנייר אפייה הזה נניח משקל, תנור, כמו שאמרתי, 180 מעלות, ו-10 דקות בערך. פשוט קוראים לפי הצבע.
לא להשכים יותר מדי, כי אל תשכחו שאנחנו ממשיכים עוד לאכול. מהמנדט. יפה, זהו, לתנור. נסן. זהו, פני השטח יפשו, הקירות קריספי. עכשיו נתחיל למעשה למלא. אפשר לראות שיש פה יופי של מסה. בשכבה דקה מדי, בוודאי לא לעשות אמבטיה, כי יש לנו פטריות להניח. מה לעשות אם נשאר? לעשות עוד. יפה. מה עכשיו? עכשיו פטריות. ביניהן נשים את הפטריות שמפיניון. גם פה לא להתפרע, זה לא אצלי בקר עם פטריות. יפה. וביצים, זה רויאל. גם לא להציף יותר מדי. יש פה עוד שני דברים שאני רוצה להוסיף, אבל זה רק אחרי האפייה. וזה פרוסות של מוצרי לדקה ועלים של ריחן. ריחן ובזיליקום למעשה זה אותו דבר, אבל למה לאחד קוראים ריחן והשני בזיליקום? בגלל שוני בעלים ובטעם. תנור. יפה. טוב, עכשיו יש לי פה עלים דקיקים של מוצרלה. תחפשו לקנות את זה כי לא תמצאו, יקר מדי. זה מוצרלה די בפלה. כן, גם הכדור הגדול זה מוצרלה די בפלה. נחזיר את זה לתנור שיתמוסס.
עוד משהו? כן. פסטו מושלם עם פרמז'ן אורג'יאנו. צנוברים כמובן. טוב, אני חושב שמספיק. עוד צבע. עוד קצת צבע. קצת צבע. חזרה לתנור. טוב, נחתוך דוגמית. צריך גם לחתוך עם הנייר, כן? עכשיו נסתכל על הדופן. פה אפויה לגמרי. תחתית אפויה לגמרי. זה מה שרציתי שיהיה. זהו.